כל ישראלי שהסתכל בשבועות האחרונים על מחירי הטיסות של אל על ראה זינוק חריג. חברות התעופה הזרות הפסיקו לטוס לישראל בגלל המלחמה, ונתח השוק של החברה זינק מ-22 ל-24% לפני המלחמה לבערך 40% ברבעון השני של השנה. כלומר, כמעט חצי מהטסים מנתב"ג משלמים לאל על. החברה מצדה טוענת שהיא חברה פרטית ועליית המחירים לגיטימית. האומנם, אם נסתכל על הדוחות הכספיים של החברה שפורסמו לאחרונה, אל על סיימה את הרבעון השני של השנה עם תוצאות צי. הכנסות החברה הגיעו ל-839 מיליון דולר, עלייה של 33% לעומת הרבעון המקביל בשנה שעברה. הרווח הנקי יותר מוכפל וזינק ל-147 מיליון דולר. התוצאות נראות דמיוניות לעומת התוצאות ברבעון השני של 2020 בתקופת משבר הקורונה. אז הכנסות החברה הסתכמו ביותר מ-151 מיליון דולר, והיא הפסידה מעל 104 מיליון דולר. העובדה שמדובר בחברה פרטית לא מנע מאל על לבקש מהמדינה סיוע, והוא הגיע בצורת מענקים והלוואות שונות שהתתברו לסכום אדיר של מאות מיליוני דולרים. החזות המדינה לטובת אל על בתקופת הקורונה כנראה העבירה מסר לחברה, שסיכויה לקרוס כמעט אפסיים, כי המדינה תמיד תהיה שם בשבילה ותחלץ אותה במידת הצורך. ולא מן הנמנע שבהנהלת החברה יודעים את זה ומתנהלים בהתאם. אז בימים אלה, ברשות התחרות, בודקים את עליות המחירים של אל על. סוגיה שנבדקת היא עילת המחיר המופרז, שנועדה לבחון אם אל על ניצלה את המעמד המונופוליסטי שלה בשביל לקבוע מחיר גבוה במיוחד. אבל הבדיקות האלה נעשות רק בדיעבד, וגם אם יימצא שאל על העלתה מחירים באופן חריג, יהיה ניתן לקנוס את החברה, אבל לא לתת לה פתרון לישראלים שתקועים עכשיו ונאלצים לשלם המון. ובכל מקרה, מדובר בעילה שקשה להוכיח בבית המשפט. אז תבואו ותאמרו, לא חייבים לטוס, זה לא מוצר צריכה בסיסי. אבל טיסות לקבלת טיפול רפואי מציל חיים, ונסיעות למטרות עבודה או לימודים, אינן דומות לטיסות שנועדו לחופשה. הדבר בולט עוד יותר, כשישראלים רבים נותרו ללא פתרון במדינות זרות, לאחר שטיסתם חזרה לארץ בוטלה, ואל על נותרה הפתרון היחיד עבורם. ואל על טוענים מנגד שהם תגברו שני קווי חירום במחירים סבירים לאתונה וללארנקה, שנועדו בדיוק לפתרון הבעיה של ישראלים התקועים בחול. ויש סעיף נוסף, חדש יחסי. ביולי עבר תיקון לחוק הגנת הצרכן, איסור הפעלת השפעה בלתי הוגנת במצב החירום. לפי התיקון, יכול שר הכלכלה להכריז על מצב חירום במשק שאוסר על העלאת מחירים חריגה בשורה של מוצרים חיוניים. את הרשימה של המוצרים החיוניים מורים להרכיב באגף התקציבים במשרד האוצר וברשות להגנת הצרכן. ברשות, בוחנים בימים אלה את האפשרות להכניס את טיסות החירום, או לפחות את הטיסות חזרה לארץ, לאותה רשימה. אז בסוף היום, אל על צריכה להחליט. היא חברה לאומית או פרטית? כי אם היא פרטית, אז במשבר הבא שלה, שלא תבקש מהמדינה שתחלץ אותה.